זין בתמוז, ימי בין המיצרים, ובכן מחף זין בתמוז, התשפה, החל נשיאנו האהוב יצחק הרצוג את כהונתו, ולכבוד האירוע הזה, הבה נזכר בקונצנזוס האמיתי שמתחת למהומה המלאכותית. אני כן יכול להגיד כבר עכשיו את הדבר הבא. הצלחתי להביא למצב שבו הפערים הצטמצמו מאוד. יש הסכמות בנוגע לרוב הנושאים, נכון, לא על הכל, אבל על הרוב המוחלט. ובכן, התנועה לעצירת הרפורמה ממשיכה למרות ההסכמות ולמרות הקונצנזוס, ועדיין זה קץ הדמוקרטיה ודיקטטורה שמקטטורה ודיקטטורה משיחית ומדינות הלכה ומה לא. וזה הזמן להיזכר שהתנועה לעצירת הרפורמה היא בעצם מאבק נגד הדמוקרטיה, ולא רק נגד תוצאות הבחירות האחרונות, היא מאבק נגד הרעיון הבסיסי שהאזרחים הם אלה שיקבעו את גורלם המשותף, כי זאת תנועה לשימור וחיזוק שלטון השופטים שמעל הדמוקרטיה. השאלה הכי חשובה במדעי המדינה, אמר ההוגה האמריקני השמרן תומאס סואל, היא אף פעם לא מה יוחלט, היא תמיד זו. מי יחליט? וזה אכן המאבק, הוא מאבק על מי יחליט, והתנועה לעצירת הרפורמה רוצה שהשופטים, לא האזרחים, הם אלה שיחליטו. וזה מדהים איך שלחו המונים להילחם כנגד הדמוקרטיה בזמן שהם משוכנעים שהם נלחמים למענה, וחייבים לומר, זה הישג מרשים במניפולציית המונים. אנשים צועקים דמוקרטיה, דמוקרטיה, בשירות ההפך הגמור. קפלן, חברים יקרים, זה תנועה למניעת דמוקרטיה, וזו האמת, ואותה צריך לזכור. ציבור שלם עם אוריינות פוליטית של בית ספר יסודי מפגין בהתלהבות נגד הדבר שהוא חושב שהוא רוצה. אז אתמול בערב חזרתי מבית של חבר במודיעין, וחמשת מיליארד הקפלניסטים שכבר כמעט סיימו להתפזר, סליחה, למרות שהכבישים מסביב עוד היו חסומים, אז כבר היה אווירה כזאת, אתם יודעים, של אחרי מסיבה, כאילו התפזר הקונפטי כבר, והקערות של הבייגלה היו ריקות, אפילו שזה לא הבייגלה ולא קונפטי, זה היה קפלן. אז איזה הייטקיסט חישב לפי הצפיפות למטר ותמונות רחפן, ונעזר בבינה מלאכותית, והגיע למסקנה שהיו שם כ-17,000 איש, בזמן שהתקשורת דיווחה כמובן על 150,000 ו-100,000. ואז ראיתי מפגינה בודדה חוזרת הביתה עם דגל מגולגל על הכתף, הולכת מאוהרת בגפה, אולי קצת גלמודה, אולי רצתה להכיר מישהו בהפגנה וזה לא הסתייע, אולי פרשה מאיזה קבוצת חברים, אולי עייפה מהרעש, ואולי הרגישה סיפוק על עוד ערב של אקטיביזם פורה. ושאלתי את עצמי אם היא מבינה איזה מניפולציה עושים בה, ואיך האידיאולוגים החכמים מנצלים את היעדר האוריינות של השמאל כדי לשלוח אותה להילחם בדמוקרטיה מתוך אמונה שהיא מצילה אותה. כי האידיאולוגים של התנועה לעצירת הרפורמה, זאת לדעת, אנשים חכמים, מתוחכמים, אחד אחד, הם בכלל בכלל לא פריירים. הם יודעים מה הם עושים. אלה אנשים שבאופן מודע ואקטיבי סולדים מהדמוקרטיה בכל רמח אבריהם ובכל נימי נפשם, וחלק הקדישו קריירה שלמה כדי לנסות לנטרל אותה ולדאוג שהמוני האזרחים לא יפריעו לשופטים לנהל את המדינה ולא יתעסקו בדברים שהם לא עניינם, כגון עתידם, גורלנו המשותף, ביטחון, כלכלה, תרבות וחברה. תקשיבו, אני לא מפריז בכלל, אני מכיר אותם טוב מאוד, אני קורא אותם הרבה זמן, ואפשר לראות מה הם כותבים. אז בואו נפנה לרגע ברשותכם להגותם, כי האידיאולוגיה שלהם היא תוכנית הפעולה האמיתית של המאבק הזה. ונתחיל ביקיר התוכנית, פרופסור יניב רוזנאי החרוץ, שלקח על עצמו משימה חשובה, לספק סיסמאות שנשמעות כמו טיעונים כדי לבלבל את האויב, כדי ליצור את הרושם שהרפורמה הדמוקרטית היא ראשית הדיקטטורה, וזה עבד, כי קודם עיתונאים ואחר כך צייצנים למדו לדקלם את טיעוני רוזנאי כאילו הם הוציאו אותם בפותחן קופסאות שימורים מתוך פחית של לוף וזרקו אותם על כל ויכוח יחד עם כל הרוטב. אבל זה ברור, לישראל אין שני בתי מחוקקים ולכן צריך בית משפט יותר חזק. אבל זה ברור, בישראל אין בחירות אזוריות אז צריך בית משפט יותר חזק. אבל זה ברור, לישראל אין
חוקה ולכן צריך בית משפט כל יכול, אבל זה ברור. בישראל הממשלה שולטת בפרלמנט והם בעצם רשות אחת. מה ברור בזה? ברור כשמש, הממשלה כל כך שולטת בפרלמנט שהיא לא הצליחה להעביר את הרפורמה, את ארבעת הסעיפים הרזים והמצומקים של הרפורמה הזאת. הממשלה כל כך שולטת בפרלמנט שהכנסת הפילה פה ארבע ממשלות בארבע שנים. אבל מה זה חשוב? זה נשמע טוב. אז פרופסור רוזנאי משגר אלינו את התחמושת הזאת, זה נקרא באנגלית talking points, לא טיעונים, נקודות דף מסרים, נתרגם את זה לעברית. אז פרופסור יניב רוזנאי, כשהוא מתפנה מעיסוק בחיבור סיסמאות מוליכות שולל, הוא חיבר גם את הסיסמה, מי שמגביל את הסבירות רוצה לעשות דברים לא סבירים, אני עכשיו חושב על זה, גם זה שלא, אני חושב, קראתי את זה אצלו בכל אופן. אז לפרופסור יניב רוזנאי יש קריירה אקדמית מפוארת, והוא ממשיך דרך מובהק של אהרון ברק, והוא הקדיש את הקריירה המפוארת שלו להצעות על איך לחזק את שלטון השופטים בישראל. כן, כן, שמעתם נכון, לחזק אותו עוד. התיאוריה שלו מסבירה למה לגיטימי ששופטים יפסלו גם חוקי יסוד, דבר שכמובן אין לו שום בסיס בחוק או בנורמה או בכל דבר אחר. זה אומר שהכנסת לא תוכל להגביל את בית המשפט בשום צורה, פשוט ייקחו לה את כל הכלים לעשות את זה, ואילו בית המשפט יוכל לבטל את רצון הכנסת תמיד ובכל מצב. נבחרי הציבור יהיו עפר לרגליהם של שופטינו, והבחירות יהיו מין טקס פגני חסר משמעות שמתנהל בארגז החול, בגצוקרטיה על סטרואידים. ואם זה נשמע לכם תיאורטי, אתם פשוט לא בעניינים. בית המשפט מתכונן עכשיו, מחמם מנועים, או לפחות כך אומרות השמועות או ההדלפות, הוא מתכונן עכשיו לפסול את חוקי היסוד של הרפורמה, כולל התיקון בעניין עילת הסבירות, שהוא תיקון לחוק יסוד. כלומר, הוא עומד לעשות לנו רוזנאי בריבוע ולפסול את חוקי היסוד שאוסרים עליו לפסול חוקי יסוד. כל מי שמבין מה רוזנאי עשה באקדמיה כל השנים האלה יודע שמדובר באויב מר, עיקש, קשה עורף של שיטת המשטר הדמוקרטית שממנה הוא סולד. או הנה יש לי דוגמה אחרת בשבילכם, מוכרת, פרשן המשפטי הבכיר של הארץ, פרופסור מרדכי קרמניצר, המכונה מוטה מהמכון הישראלי לדמוקרטיה. אז מה דעתו של מוטה על הדמוקרטיה? ובכן, דעתו היא כדעת המכון הישראלי לדמוקרטיה, שכפי שאמרתי כאן, דומה לדעתו של מכון הסרטן בשיבה על הסרטן. הם מנסים למצוא דרך כימותרפית לרפא אותנו מהדמוקרטיה, שאותה הם מתעבים מעומק ליבם. אתם חושבים שאני ממציא? הנה מאמר של פרופסור קרמניצר בשבוע שעבר בהארץ, וכך כתוב בו: ההרכב האנושי המפוקפק של הקואליציה נעדר כל סמכות מוסרית, ולכן המאמר טוען, הוא לא יכול לעשות שינויים בחוקי יסוד. אתם מבינים מה כתוב פה? אתם מבינים מה הוא אומר פה? דיבורי גבוהה גבוהה על יסודות הדמוקרטיה שבעצם מקדמים את ביטולה. הפרופסור חושב שהבוחרים בחרו אנשים נחותים לייצג אותם, וזה כנראה כי הבוחרים בעצמם נחותים ולא יודעים מה טוב להם, ולכן הם צריכים בייביסיטר, ובטח הם לא יודעים מה טוב לפרופסורים. אז עדיף שהפרופסורים והשופטים הם אלה שיחליטו בשביל כולנו, ולהם כמובן יש סמכות מוסרית, כי לפי שיטתו של מוטה קרמניצר, בעולמו של מוטה קרמניצר, הסמכות המוסרית לא נובעת מתמיכת הציבור כפי שזה בדמוקרטיה, ולא מריבונות העם כפי שזה בדמוקרטיה. היא נובעת מזה שהאליטה תחליט אם ההרכב האנושי של הקואליציה הוא לטעמה, ואם ההרכב האנושי הוא לא לטעמה, אז שישבו בשקט ולא יתערבו בעניינים שהם לא מבינים בהם, כגון איך לנהל את המדינה. כמה קרמניצר מתאהב את הדמוקרטיה, אתם שואלים את עצמכם? ובכן, לפני שנים אחדות פרץ ויכוח בינו לבין פרופסור רות גביזון המנוחה, שכל כך חסרה לנו עכשיו, שגם אני הקטן התערבתי בו, מפני שזה היה בתקופה שבה בארץ עוד לא נכנסה לתוקף ההוראה שמותר להביע רק דעה אחת, זו של עמוס שוקן. ובוויכוח הזה קרמניצר טען ששאלת עתיד יהודה ושומרון היא שאלה משפטית, ושבית המשפט ולא הציבור יכריע בה, כי לפי קרמניצר הבעיה היא שהכיבוש אינו חוקי, ואם בחוק עסקינן, אז מה פתאום שהאזרחים יתערבו במקום שבו בית המשפט הוא האחראי על פירוש החוקים ועל אכיפתם? ובכן, מה לא ברור פה? ומה זה חשוב שהציבור חושב שהחזקה בשטחי יהודה ושומרון זה הכרחי לביטחון, שזוהי ערש ליבה של ארץ ישראל, שכאן הובטחה הארץ לאבינו, חושבים לאברהם אבינו, חושבים חלקנו? מה זה חשוב כאשר יש חוק ויש משפט? זה במקרה לא חוק שחוקקה הכנסת, אבל מה זה חשוב? זה חוק. אם זה חוק, אז בית המשפט יחליט. דמוקרטיה.
ורק לפני כמה ימים היה לי ויכוח די פומבי עם הרקטור לשעבר של האוניברסיטה שלי, בנימוס והכל טוב, פרופסור ברק מדינה, זה לא היה פנים אל פנים, אלא ברשימת הדיבור, באימייל של כל מדעי החברה. פרופסור מדינה עוסק עכשיו בארגון עצומה של אקדמיים נגד עילת הסבירות, ועל זה התווכחנו. מי שרוצה לעקוב אחרי כל פרטי הוויכוח, זה ארוך וקצת מתיש, אז מישהו העלה את כולו לפייסבוק, אני אשים לינק בערוץ הטלגרם של שומר סף ותוכלו אם אתם רוצים, אבל לא באתי לספר לכם על פרטי הוויכוח אלא על סיומו, כי פרופסור מדינה קבע בסיומו שאנחנו לא נשכנע את זה את זה, וכך גם שני המחנות בציבור, ולכן הוא כתב, השאלה היא מה נעשה אם לא נסכים. ועוד הוסיף שבמקרה כזה אנחנו מסתכנים בשפך דם, ושלא עצמו אין תשובה לשאלה מה לעשות אם לא נגיע למסקנה. אז לי דווקא יש תשובה, זו דמוקרטיה, ובסוף כשנסיים להתווכח ולא נסכים נעשה הצבעה. אבל האופציה הזאת לא עלתה בדברים שכתב פרופסור מדינה. את הקטע הזה של הוויכוח אני אשים כל כולו בערוץ הטלגרם, זה שתי פסקאות ותוכלו לראות, אני לא רוצה להוציא את דבריו מהקשרם, הוא כתב אותם בזהירות, אבל אותו פרופסור ברק מדינה גם מאמין שבגץ יכול לבטל את תוצאות הבחירות. כמה דמוקרטי יכול אדם להיות הרי? פרופסור מדינה חשב שבגץ שגה כשהניח לנתניהו להרכיב ממשלה והיה צריך לפסול אותו, כי דמוקרטיה שממוקרטיה, אבל יש שופטים בישראל והם הממשלה האמיתית, ולמי אכפת שיש חוק יסוד שאומר שראש ממשלה לא צריך להתפטר בהגשת כתבי אישום אלא רק בהרשעה חלוטה בערכאת ערעור עליונה. אז כן, להפיכה נגד הרפורמה יש הנהגה רוחנית ויש אידיאולוגים מוסמכים ועל פיהם משק דבר, והאידיאולוגים האלה מתנגדים התנגדות נחרצת לדמוקרטיה, והם אומרים את זה בפה מלא. הם נזעקו נגד הרפורמה כי הרפורמה תפריע להם לשמר את שלטון השופטים מעל נבחרי הציבור. הם רוצים לשמר את מורשת אהרון ברק שחירב את הדמוקרטיה הישראלית והחליף אותה בבגצוקרטיה. ואיך שכחנו את אהרון ברק עצמו? אהרון ברק עצמו אמר בספרו שופט בחברה דמוקרטית שבמקרה של התנגשות בין ערכיה של ישראל כמדינה יהודית וכמדינה דמוקרטית, השופט צריך לפסוק. ואיך הוא צריך לפסוק? לפי דעתו של הציבור הנאור, לא לפי דעתו של הציבור הכללי חלילה. ולא נותר לנו אלא לתהות על התמימים שבין המפגינים, על אלה שבאמת מאמינים שאנחנו עלולים להפוך לדיקטטורה משיחית, על אלה שבאמת אוהבים את הדמוקרטיה ובאמת חרדים לגורלה, ויש כאלה. האם הם מבינים מה חושבים שם למעלה אלה ששלחו אותם לצאת לקרב? האם הם מבינים שהאליטה ששלחה אותם להפגנות, מפרופסורים דרך עיתונאים ועד משרדי פרסום, עבדה עליהם בעיניים ושלחה אותם לנסות למנוע את הדבר שלמענו הם חושבים שהם מפגינים? חשבתי על כך כשראיתי את האישה הצועדת בדד חזרה לרמת גן ודגל מקופל מעל כתפה השמוטה.